ברוכים הבאים ל-DMCC. בלב דובאי, בירת העסקים המציעה גישה ישירה ופוטנציאל עסקי עם כלכלות העולם ואין סוף אפשרויות. אזור הסחר החופשי שלנו הוא הבסיס לעסקים המובילים כיום ובעתיד. אפטאון דובאי, היעד החדש ברמה העולמית, אזור שבו למעלה מ-100,000 איש חיים, עובדים ומבלים בקהילה עסקית גדולה ועטורת שבחים. מכל התחומים ומכל העולם, זה המקום שבו חדשנות הופכת רעיונות להזדמנויות, וסביבה עסקית שיוצרת ממשקים ותשתיות ארוכי טווח. אנחנו מרכז הסחורות המוביל בעולם, ומרכז העסקים והסחר הבינלאומי. החל מתה, קפה, זהב, יעלומים ועוד. אזור שבו נתיבי הסחר העתיקים פוגשים עתיד מקושר וחדשני. בעקבות חתימת הסכמי אברהם, מספר C של חברות ישראליות מגיעות ומשקיעות בדובאי. DMCC פתחה רשמית נציגות בתל אביב כדי לסייע ולזרז את תהליך הקמת החברות והעסקים בדובאי. נחתם הסכם שיתוף פעולה פורץ דרך בין בורסת היעלומים של DMCC בדובאי לבין בורסת היעלומים בישראל להגברת שיתופי הפעולה העתידיים עם חברות ועסקים נוספים. תקימו את החברה והעסק שלכם באזור הסחר הבינלאומי המוביל בעולם כדי לפתח, להרחיב ולהביא לצמיחת העסק שלכם ותהיו חלק מעתיד המסחר.